שלום, הגעתם למרפאה וטרינרית רמת אביב. שמי דוקטור טלי אלוני. אני מזמינה אתכם לקבל שירות טוב ואמין לכם, עם יחס חם לכם ולבעלי חיים שלכם. צוות המרפאה הווטרינרית הוא צוות מקצועי, שאוהב ודואג לרווחת בעלי החיים. במסגרת האבחון והטיפול במרפאה, במידה ויש צורך בחוות דעת נוספת, אנחנו מתייעצים עם מומחים בתחומים שונים, בתחום האורתופדיה, נוירולוגיה, רפואה פנימית ועוד. במרפאה אנחנו עושים הכל באהבה, בדיקות כלליות, חיסונים, ניתוחים, טיפולים מונעים. אני מזמינה אתכם לקבל יחס חם ואוהב, מקצועי ואמין, מכל צוות המרפאה הווטרינרית.